מרגישים חול, לא מרגישים פתח תקווה. אני שאול, אני מכאן 11, אני יכול להפריע לך לשנייה? אבל נגיד זה... זה בשביל אשתי. לא, 100%, אבל זה או שסטוביץ' או דיפלומט. אני אגיד לך מה אנחנו עושים, תגיד לי מתי. אה, זה אתה אחר? זה אני, נו, מה זה? של ההוא. שאול, אני שאול, שלום. איך? שאול. שאול, אסטרדסקי. תקשיב, אנחנו עושים בדיקה כמה ישראלים מכורים למותגים. איזה אחוז מהגלה שלכם, לדעתך, חברות גדולות? יש מצב להסתכל בחשבונית? כן, מרגיש חופשי. נגיד הפסטה של מי כאן ניתן? שלוש סקיטים. גם אוסם. גבינה צהובה, תנובה. חלב, תנובה. טונה סטארקיס, זה דיפלומט. דניאלה זה שטראוס, מילקי זה שטראוס. קטשופ של מי? גם אוסם? אוסם. גבינה לבנה? תנובה? תנובה. ושטראוס. האמת, אין לי שום סנטימנטים לאף חברה. מה יותר זול אני לוקח? זה גם עגלה קטנה, עשינו בקטנה קניות, למה המצב קשה במשק. אתה לא נוגע בכלום, אתה נוגע 400-500 שקל, בלי בשר, בלי כלום. אחלה ביבי. איזה אחוז מהעגלה שלך לדעתך זה חברות גדולות ולא מותגים קטנים? זה אחוזים. בוא נראה. תנובה יש 10%. 10% מהקנייה שלך? כן. זה מותג גדול? כן. 10%, אני יודע. 50%. 50%? 80%. 80%. 70% לדעתי. 70% זה הניחוש? כמה אתה אומר? לדעתי 50. 50%, אוקיי. אז יש לנו פה הימורים בין 50-70. יש מצב לעבור לחשבוני? כן. יאללה. גולדסטאר, זה טמפו. פפסי מקס, זה טמפו. ביסלי גריל, זה אוסם. דובונים, זה גם אוסם. במבה נוגד, גם אוסם. אפרופו, גם אוסם. גבינה בולגרית של מי? גד. של גד, זה חברה קטנה, יחסית קטנה. חלב זה מה? זה תנובה? כן. סקי זה שטראוס. אז יש לכם פה באמת תנובה, אוסם, טמפו ושטראוס. הביאו אותנו ל... 41%. אוקיי, הייתי פסימית. רציתי להגיד פחות, אבל ה-70 של החזירו. זה מפתיע אתכם? אנחנו, לא, האמת שאנחנו בשאיפה תמיד לקנות. זה עוד הרבה. זה עוד הרבה. כי אנחנו תמיד את המותגים הכי זולים מבחינתנו. מבחינתי, טונה של ווילי פוד הוא טונה של, לא יודעת, אחד המותגים סטארקיס, מבחינתי זאת הטונה. אז לא אכפת לי, אני רוצה לקדם כמה שיותר מותגי בית כדי להוזיל את העלויות, כי זה לא הגיוני המחירים שקורים פה. פיצה מרגריטה של מי זה, את יודעת? מעדנות. מעדנות זה תנובה. את יודעת שזה תנובה? רצפז, שמישהו יבדוק רצפז. אני לא יודע, תבדוק. מפיות, סאנו. זה יש לנו סאנו. גם הזה היה סאנו, הרצפז? כן. חלב זה תנובה? חלב של תנובה, כן. יש פה סנובון, זה גם סאנו. כן. ויש לנו קוטל של תנובה. אז בסך הכל, זה 25%. אבל זה עדיין בסדר, כי בדרך כלל זה הרבה יותר גבוה מזה. 36% שהלך. החברות הגדולות. שאת השאלה, למה לדעתך אנחנו קונים בעיקר את המוצרים של, של החברות הגדולות? אנחנו רגילים לקנות אותה. כן, אבל זה ביצה ותרנגולת. כי האישה אוהבת את זה, ואישה אין לה את הטענות, אז קונים את זה. כן, זה הכל. יש שיווק? כן. החברות הגדולות הן אלה שכל פעם מפמפמים לך מה טוב, מה כדאי. כן. מעבר לזה, כשאתה מגיע לסופר, הדברים אל מול העיניים שלך, זה החברות הגדולות. גם זה בסוף ריכוזי, כאילו, הרוב זה של החברות האלה. נכון. סלש יבואנים. אנחנו לא כמו חול, אתה יודע, פה אין לך בחירה, יש לך אולי 3 מותגים, אבל אם תלך לאירופה, אז יהיו לך אולי 6 מותגים לבחור מתוכם. אז כאילו, גם אין לנו משחק, אנחנו די כלואים בסיפור הזה. לגמרי. שאלת אותי, איך זה יכול להיות? לא, אני מנסה להבין. 99 מחלבות ורק 3 אנשים מייצרים קוטג'. כן. אתה רוצה לייצר גביע קוטג' במחיר שמסוגל להתחרות במי שמייצר 3 מיליון גביעים, כן. אתה צריך לייצר הרבה גביעים. כן. אתה צריך להשקיע, אתה צריך לקנות את החלב, כן. אחר כך אתה צריך את כל המכונות ואחר כך אתה צריך את ההפצה. השוק לא מספיק גדול כדי לתמוך בכל כך הרבה יצרנים. ראה את מחלבת רמת הגולן, בסדר? פאר היצירה של מחלבה. קנו אותה, התחילה להתחרות, עשתה, התרסקה טוטלית. למה? קשה להתפתח בשוק כל כך קטן. איזה מוצר, נגיד, היית אומרת, אין שום סיכוי שאני אסתה מהמותג. גבינת עמק זה של מותג? כן, זה תנובה. אז כן, אז גבינת עמק אנחנו גם לא משנים. הם יביאו לך גבינה צהובה פולנית, שזה מישהו היווה. ניסינו, זה לא הולך. לא הולך? הילדים לא ככה אהבו. וואלה. לא זרמו. עשית להם פעם מבחן כזה עיוור, בלי שהם יודעים איזה קופסה זה יצא? היום ספציפית הכנתי פסטה, ליה, איפה את? לא עם הרוטב של הבחור הזה עם השפם. והיא אמרה לי, מה זה? מה זה הטעם הזה? וגם החלב שלי.
את רוצה להגיד לי, בואי אלינו, בחייך. בואי. אם היו לו שמים לך שתי כוסות, שאת לא יודעת מאיזה בקבוק זה יצא, זה חלב של יוטבטה וזה חלב שטר, או לא משנה. אני חושבת שאני יכולה לעזור. כן? אני אגיד לך, לי יש במבה. ורק החבילה הכתומה. ואם תביא לי שתיים, אני מודיעה לך שאני מזהה. אוקיי, אוקיי. יש לנו במבה ספיידר. מה, זה אפילו נראה כמו הדבר האמיתי. אם מישהו מצליח לזהות את זה, אני צנצנת. זה כל כך זהה שבאמת, כאילו... שום דרך בעולם. אחי, גדלתי על גבינה כזאת. ככה אני רואה הייתי זה. בטעם את הגבינה הזאת. שלום, משפחת דלל. שלום. מה נשמע? בסדר. עד כמה אתם חושבים שהיום אתם תצליחו לזהות בין המותג שאתם בדרך כלל אוכלים לבין כל החיקויים שהבאים? 5 מתוך 10. 5 מתוך 10? אני חושב כמעט הכל. אני 80%. אני אביא לך ספוילר. כן. בקטשופ אין סיכוי שאנחנו נופלים. טוב. לא, אנחנו נופלים. אומייגוד, מה הולך? מה שאנחנו באים לבדוק היום זה עד כמה בעצם המותג משחק לנו בראש. מה יש לכם בבית? היינץ. היינץ. 100%. אז אתם תנסו לזהות את היינץ, ואתם תנסו לזהות את אוסם. אם אנחנו נצליח זה יהיה פוקס. אוקיי. אני לא אוהבת קטשופ. אף אחד לא אוהב קטשופ, זה רק ילדים אוהבים. מה שזה בטוח זה לא. זה לא רע דווקא הראשון. פשוח מאוד. זה מה שאנחנו אוכלים בבית? לא. זה מגעיל. וואו, איזה פרצופים. אוקיי. מהדברים מה שטענתם, מה היינץ? זה. נכון. שתיכן תמימות דעים על העניין. כן. זה הדבר שהכי קרוב למה שאני מכירה. שזה אוסם. שזה אוסם. אני אלך שאני נעימה, אני אלך על זה. אז, זה חד משמעית לא אוסם. אתם אמרתם שהיינץ זה... האחרון. הוא זה... אוסם. אוסם. וואלה. הוא זה היינץ. יואו, אני בשוק. הראשון זה היינץ. הראשון גם, אני חושבת. זה אוסם וזה, אני לא יודעת מה זה. נראה לי שזה זה. גם אני חושב שזה זה. כן? אוקיי. חד משמעית, כולכם טועים. טועים. חד משמעית. זה קטשופ היינץ. די, נו. זה קטשופ אוסם. יואו. עוברים על זה. זה מה זה מתוק? אני בהלם. וואי, וואי. קשה? קשה. כן? אופה. זה אוסם. זה אוסם. אורי, אני מצטער. אבל תראה מה זה אומר. אתה רגיל לאכול קטשופ אוסם בבית, ואתה מאוד מאוד התלבטת. זה היה לך מאוד מאוד דומה. אובייסלי, אנחנו לא סגורים עד הסוף על מה אנחנו אוהבים לאכול. נכון. טוב. אוקיי, יש לנו שני סוגים של קוטג'. איזה טיפים היית נותנת לי כצרכן? איך אני יכול שנייה לפתוח את הפריזמה שלי ולראות שיש שם דברים נוספים, ולא רק ללכת באותה תבנית שאני הולך כל הזמן? קודם כל תשנה סופר. לך לסופר אחר. ברגע שאנחנו משנים משהו בסביבה שלנו, אנחנו רוצים או לא, קצת נעצרים לחשוב. אני לא צריכה להתאם, אני יודעת. זה תנובה חד משמעית. נו, זה קל. כן, זה תנובה. הימני זה תנובה. ובאים, זה תנובה. זה תנובה. אופה, יש לנו מחלוקת! עמית אומר גם זה תנובה. אני צריך לטעום. וגם מאיה חושב שזה תנובה. לא, אתה אל תתערער בגלל שהם כולם אומרים משהו. אוקיי, אוקיי, טוב, בסדר. שתיים, מודעות. זאת אומרת, להגיד לעצמך בצורה מודעת, מה הקטגוריות שבהן אני מוכן להתנסות במשהו חדש, ולכתוב את הרשומה בצורה כזאת. זאת אומרת, לא לרשום ברשימת הקניות פסטה של, אלא פסטה. באחד המאכלים הכי ישראלים שיש, ילד בן 10. באמת? רבותיי, הוא היחידי שידע לזהות. צדקנו. מה זה היה של טרה? זה היה של טרה. באמת? אפשר לקנות טרה. ונו, יש לך בבית עכשיו טרה, ואמרת לי, אני לא רוצה. נכון. אוקיי, הנה מגיע החלב הראשון. מי שמצליחה לזהות פה הבדלים... כשאנחנו כותבים לעצמנו רשימה, אנחנו לא כותבים אותה מותגית, כי אנחנו יודעים מה המותג שלנו. אוקיי, זה קל. זה נראה לי מה שאנחנו שותים בבית. אבל כשאתה שולח מישהו אחר לקנות, חסר לו שיבוא עם המותג, לא זה שמה שכיוונת אליו. הראשון זה טרה, השני זה תנובה. כן. לא. יש מצב שקיבלנו פה 3 סוגים אותו דבר. אתם חושבים שעשיתי לכם תעלול? החלק הזה מדהים. חלב תנובה וקוטג' תנובה הם שני המוצרים הכי נמכרים בסופרמרקטים בישראל, אם אני מוציא החוצה פירות וירקות ובשר ודגים וכאלה. קוטג' וחלב. התערערתי, אין כזה יותר. זהו. הם אותו דבר, זה... השלישי. הרביעי. הראשון. אני אומרת האחרון. התשובה היא שהרביעי היה חלב של תנובה. ולמרות שבשני המוצרים האלה לתנובה יש נתח שוק מטורף של 70-80%, בסוף, כשאנחנו תואמים אותם בלי האריזה, בלי התווי, חצי מהאנשים לא ידעו להגיד מה זה מה. מדהים, לא? אז למה אנחנו קונים את המותג שאנחנו קונים? בגלל האריזה, בגלל הרגש, כוחו של מותג. כן. אוקיי, אני אתן לכם לטעום 3 סוגים של ביסלי.
המטרה שלכם זה לזהות את ביסלי אוסם. אנחנו מנסים לאתר את הבמבה האמיתית, אז אני מתחיל מאלינה, בסדר? לא, ממני! זה לא אוסם. זה גם לא זה. זה בכלל טעים, זה לא טעים. אין איזה טעם. אוקיי, הראשון. וזה. פתאום בחטיפים יש להם דעה נחרצת. שלישי, גם אני אמרת שלישי. יש לנו שלושה פה ולא עמית הולך נגד הזה. אחד זה אוסם? כן. חברות, גם במבחן טעימה עיוור, אתם מזהות את ביסלי אוסם, כל הכבוד. אוקיי. זה מה שנקראת ספיידר. אף אחד לא מתרגש מהספיידר? לא. זו במבה של אוסם. שדפנו. וזו במבה בולי, שהיו פה כמה שחיבבו. הסיפור הזה עם החטיפים לימד אותנו שני דברים. דבר ראשון, שהחך של הילדים הרבה יותר רגיש לטעמים מהחך של המבוגרים, ולכן הם מזהים טוב יותר את המותגים שהם מכירים. אבל, מצד שני, לא ממש אכפת להם. כל הילדים במבחן שלנו חיסלו בסופו של דבר את כל החטיפים. זה ביסלי שנקרא קרנצ'וס. אני מכיר את זה. שהוא ממש מרזול. אין הרבה הבדל. וזה ביסלי ברביקיו של אוסם, ואני מסכים, אין הרבה הבדל. קרנצ'וס פי אלף יותר טעים. ועובדה, עמית חשב שזה ביסלי של אוסם, נכון? כי זה היה לך יותר טעים, אז אמרת, יותר טעים זה אוסם. דוקטור דנה טבת בדקה בשבילנו באמצעות חברת פאנל פור אול עד כמה ישראלים מכורים למותגים. אז מסתבר שאנחנו מכורים, אבל את זה ידענו. הסיבה המרכזית ללמה אנחנו מכורים למותגים היא האיכות. זה לפחות מה שרוב האנשים ציינו. אבל היו שם הרבה אנשים שהודו שזה בגלל ההרגל ובגלל שכך הם גדלו מהבית. השאלה היא האם משפחת דלל מוכנה לנוע. נגיד בקוטש טרה, היה לכם מאוד מאוד קשה להביא. גם הצהובה נועם, אני מזכירה לכם. איפה נמצא? הדבר היפה שהסקר הזה הראה הוא שבחצי שנה האחרונה שליש מהאנשים שאומרים שהם לא יזוזו מהמותג שלהם זזו מהמותג שלהם. וכששאלנו אותם למה, הסיבה המרכזית מעבר לכל סיבה אחרת הייתה המחיר. 83% אמרו המחיר עלה או מצאתי אלטרנטיבה זולה יותר, עזזתי. שזה יפה, כי זה מראה לנו שמצד אחד אנחנו מכורים למותגים, אבל מצד שני כשהמציאות הכלכלית משתנה מספיק, אנחנו מחפשים אלטרנטיבה אחרת בשביל לשבור את ההרגיל הזה. שעות אנחנו בחוץ. בבקשה. שלום. התובנה היא שלי שצריך לנסות. אפשר לקנות חלב טרה. האמת היא שכל חלב אפשר לקנות. אני הצלחתי לזהות כמעט את כולם, אבל את האמת זה יצא יותר טוב, שעכשיו אני יודע שיש ביסלי הרבה, הרבה, הרבה יותר טעים. אתה רוצה משהו לשתות? ואפשר לקנות גם את הזול, והטעם הוא אותו טעם. יש משהו במותג שנותן לך ביטחון. מה עכשיו לשנות? בשביל העוד שקל, פחות שקל? בסופו של דבר עוד שקל פה ועוד שקל פה ועוד שקל פה, זה הרבה מאוד כסף בסל אחד. וגם, צריך להיות נוח, נוח ונגיש. רק כשאתה צריך להתחיל לחפש את זה. אוקיי, נגיע למדף הקוטג'. קוטג' זה היה האירוע מבחינתך שיצאנו לדרך. קוטג' היה האירוע מבחינתי. התרגלתי. אחרי שבועיים שזה אצלי על המדף, אפילו האריזה נראית לי בסדר. טרה, יש לי קוטג' של טרה. טוב, אני חוזר עכשיו מהמקולת, עשיתי כמה השלמות, וכאילו זה מדהים. הניסוי כבר נגמר, אבל אחרי שבועיים שאני הרגלתי את עצמי לשלוח את היד למדף ולקחת דברים אחרים לגמרי, קניתי עכשיו גבינה צהובה של טרה. זה מדהים כמה מהר אפשר לשנות את ההרגל. לגמרי אפשר להשתחרר מהקופסה הזאת. ההוכחה הכי טובה זה המותג הפרטי. זה פשוט לא פותר לנו את הבעיה לנצח, כי המותג הפרטי נהיה כל כך חזק שהוא בעצמו מעלה מחירים, אז חזרנו לנקודת ההתחלה. והדבר האחרון, אתה לגמרי יכול לבנות לעצמך סל קצת אחר, לצאת מהסייפטי זון שלך. בהתחלה זה אולי יהיה יותר יקר, כי מדובר ביצרנים קטנים. אבל אם אתה תתמיד בזה לאורך זמן, וגם אחרים, אנחנו נגיע לסל יותר מאוזן. נגיע למציאות שבה 10 החברות הגדולות לא לוקחות חצי מהקנייה שלנו, חצי, לוקחות רבע. עם רבע אני חי. זה מה שקורה במדינות אחרות. זה הפער שאנחנו צריכים לצמצם, וכן, אני עדיין מאמין, זה בידיים שלנו. בום, נגמר סיום.